אנחנו רואים כאן מסביב זה שעם ישראל בתוך הנאמנות שלו לארץ ישראל מחובר אל השורשים. השורשים שלנו לא מתחילים בציון של יוסף טרומפלדו בתל חי מבלי לזלזל בזה. אנחנו מתחילים הרבה הרבה קודם. המורשת שלנו מתחילה בחברון אצל האבות הקדושים ונמשכת כאן אצל סמל הנאמנות לעם ישראל, סמל הנאמנות לארץ ישראל, סמל הנאמנות להנהגה של תורת ישראל. אנחנו מבצעים את הכניסות הללו מדי שנה בכ"ו בניסן, שנה זו הוקדם. אנחנו רואים את הכניסה הזו כחופש הפולחן של העם היהודי שאנחנו מגנים שלו. אנחנו עושים את זה בתיאום עם הפלסטינים, מנסים לאפשר להם מרקם חיים, שהם יוכלו לעשות את זה בצורה הכי חלקה. ברוך השם, זה קורה. שמלך, מלך מלכי המלכים צריך תמיד להיות שמח, בסך הכל אתה רואה. אני מצרפת אבל. באתי מצרפת עד לפה, ראית? בטרנזיט. כי נחמד פה, חבל על הזמן. באנו ליהושע בן נון ולכלב בן יפונה. כן, באנו עם החבר'ה.